למי שהתעוררו רק עכשיו, עדיין לא הצליחו לקלוט מי נגד מי, כמה ולמה. אז היום יום חמישי, 29 באפריל 2010, ט"ו באייר תש"ע, להתעורר לאט לאט ולצאת לדרך. נלך למרכז הליכוד? אפשר שלא, כן. זה המקום היום. מרכז הליכוד שיצביע היום על שינוי חוקת התנועה, כך שתאפשר את דחיית הבחירות למוסדות התנועה. לכאורה, מדובר בעניין טכני. זאת אומרת, למה זה צריך לעניין אותנו? מלחמת עולם העניין הטכני הזה. זה כבר עניין אחר, מתחת לפני השטח מתברר שיש איזשהו גם מאבק אימתני, כמו שזה נראה על פי הכותרות, בין אנשי ראש הממשלה נתניהו למחנה פייגלין בליכוד שמתנגד לתהליך המדיני. נמצא איתנו כאן באולפן משה פייגלין, בוקר טוב. בוקר טוב. חבר הכנסת צריך לומר, והכתב הפוליטי של... לא חבר כנסת, לא. היה אמור להיות חבר כנסת. אבל ביטלו לך את האופציה. כן, ההצבעה שונתה. כן, אנחנו נדבר גם על זה, והכתב הפוליטי של ידיעות אחרונות יובל קרני, בוקר טוב. בוקר טוב. תסביר לנו בשפה של בני אדם, לא של עסקני מפלגה, מה כל כך חשוב בעניין הזה לנתניהו? תשמע, נתניהו ברגע שהוא נלחץ מההצבעה הזאת והדיר את הסיפור הזה, הוא בעצם גרם לכך שהקרב הזה הוא קרב יוקרתי מאוד מבחינתו. אגב, זה לא רק פייגלין, אני לא אסנגור שלו לצורך העניין, יש גם בליכוד אנשים נוספים, גם ח"כים, גם שרים, שחושבים שהמעשה של נתניהו הוא אנטי-דמוקרטי. במשפט אחד, נתניהו בעצם רוצה לדחות את הבחירות הפנימיות בליכוד ב9-10 חודשים. הוא לא רוצה שהבחירות יתקיימו על הבסיס ההרכב הנוכחי של חברי הליכוד, כ-100,000 חברי ליכוד. הוא חושש מהפגלינים כמובן, הוא חושש מהאגף האולטרה ימני שיש לו בליכוד, והוא לא רוצה שיהיו לו מוסדות לעומתיים. האיש הזה, ראש הממשלה נמצא בתקופה מאוד מאוד רגישה, גם אין לו קרדיט ברחבי העולם, יש לו משבר עם האמריקאים, ולכן אם תהיה לו גם מפלגה שסוחבת אותו ימינה, הוא ימצא בין הפטיש לסדן. זה מתכונת מאוד לא נוחה מבחינתו להמשיך ולכהן כראש ממשלה בצורה נורמלית. משה פייגלין, אתה היית צריך להיות התומך הכי גדול של נתניהו בימים האלה. אבל יש לך ראש ממשלה שלא יעשה כלום שנוגד את השקפת עולמך. לא בגלל שהוא לא רוצה. אולי היה רוצה, אבל זה יסכן את מעמדו. הוא לא יעשה כלום. זה מין יצחק שמיר במהדורה הצעירה יותר. אז מה אתה דואג? לא, אני לחלוטין לא מסכים עם הצורה שבה אתה מבין את נתניהו. נתניהו הוא האיש שהתחבק עם ערפאת, כמו שאתה זוכר. התחבק עם ערפאת, אז מה זה? ונתן למעשה את הקרדיט של הימין לכל תהליך אוסלו שקורה עד היום. בוא, עזוב כרגע את אישיותו של נתניהו, אני לא רוצה להיכנס לזה, אין לי הרבה דברים טובים להגיד בתחום הזה, אז בוא לא נעכיר את האווירה על הבוקר. זה לא מכיר, היה גם גיסו ואמר את הדברים, כך שאתה יכול להרגיש חופשי. כן. אני חושב שמאותם מחנה. בשעה הזו, בוא לפחות, אני מניח שהרוחות התחממו בהמשך היום. בוא נעזוב כרגע את נתניהו האיש וניגע באמת בעניין. כשאנחנו אומרים תהליך מדיני, על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על חלוקת ירושלים, זה על הפרק, זה מה שקורה. אובמה לא מזמין את אלי ישי, שכביכול עצבן את ביידן כשהוא היה פה סתם כך. הוא יודע שאם חס וחלילה נתניהו מעביר את ההצבעה היום, אין לו יותר אופוזיציה מתוך מפלגתו כדי לחלק את ירושלים, ואז האגוז הבא שהוא צריך ככה למסמס, האגוז לא מסובך, זאת ש"ס, ייתן קצת כבוד לרב עובדיה, יגיד כמה שהוא אוהב אותו שם בוושינגטון, והסיפור נמשך. הכל ממוקד כרגע בירושלים, וזאת המשמעות של ההצבעה היום. השאלה היא אם באמת הכל ממוקד רק בירושלים. אני רוצה להקריא לך משהו שבטח כבר קראת, אבל ממשהו שנתניהו אמר בכנס בנשר בימים האחרונים, הוא בהתייחס אליך ולאנשיך, קרא נטע זר ומיעוט שאינו מייצג את עמדות הליכוד. הליכוד אינה מפלגה משיחיסטים אשר תומכת בסרבני גיוס. וזה אולי גם מרמז על כך שאתה הכנסת לליכוד מבחינתו אנשים שביומיום בכלל לא מצביעי ליכוד. אגב, טוענים שהם בכלל אנשי ליכוד. זאת אומרת, הפלג הזה של מנהיגות יהודית אולי חבר בליכוד, אבל ביישובים שבהם הם חברים, הם לא מצביעים לליכוד בבחירות הכלליות. יובל, בוא נעזוב את זה. בבחירות האחרונות היו ביישובי יהודה ושומרון אחוזי הצבעה לליכוד יותר מאשר בכל הארץ. בוא נרד כבר מהדבר הזה, בוא נתמקד בעניין, ואני חייב פה... אבל יכול שזה העניין, ולאו דווקא ירושלים. אני חייב פה למחות. אני קצין קרבי בצבא, הבן שלי משרת כרגע 3 שנים. מה זה סרבני גיוס? שטות גמורה, זה שקר, הוא פשוט משקר. בוא, באמת, יש פה פשוט השמצה קשה ונוראית, ואני חושב שהיא מתוך הקבוצה של מנהיגות יהודית, יש יותר קצינים בכירים ביחידות קרביות מאשר בכל קבוצה אחרת במרכז הליכוד. וגם פרופסורים אגב, אבל נעזוב את ה... באמת, זה פשוט השמצות קשות ואיומות. מנסים לייצר פה איזושהי דמוניזציה
לייצר של ציד ציד מחשפות. אני אומר, אחוז הצבעה גדול יותר בארץ לליכוד במקומות שבהם אנחנו חזקים. תבדוק בבחירות האחרונות. מנסים לייצר פה ציד מחשפות קיצוניים, לא משרתים בצבא וכל מיני שטויות כאלה, על מנת לייצר הסתה, ממש הסתה, ציד מחשפות, אל איזשהו דמון, ועל מנת להסיט את המבט מהנושא האמיתי שהוא ירושלים. ואני חושב שכל חברי הליכוד, לא רק חברי מרכז הליכוד, כלל חברי המפלגה, צריכים לזכור טוב מאוד, טוב מאוד, מי הם אותם שרים ואותם חברי כנסת שעמדו לצידו של נתניהו כשהוא מבצע את התעלול הזה היום עם ההצעה הזו, משום שמחר, כשהתברר לכולם שמדבר בירושלים, כדאי לכולם לזכור מי בלבל אותם וחס וחלילה גרם להם להעביר את ההצעה הזו. אבל מי נצח היום? תשמע, יש פה בעיה קשה מאוד מבחינת ראש הממשלה. הוא צריך רוב מיוחד של שני שלישים מכמות המצביעים כדי שהוא יצליח להעביר את ההחלטה הזאת. היום לפני כמה חודשים איזשהו תעלול שהוא העביר את אותה החלטה בדיוק בהצבעה גלויה ובלי רוב מיוחד, עד שהתערב בית משפט מחוזי וקבע שיש לקיים גם הצבעה חשאית וגם הצבעה עם רוב מיוחד. אני מניח שנתניהו ינצח, השאלה אם הוא יגיע לשני שלישים, זה שאלה שאני לא מגיע לשני שלישים, אז למעשה הוא מפסיד, ניצחון פירוס כזה, ולכן אני מעריך שיהיה לו, שהעניין הזה הוא, אתה יודע, נדע אותו רק בלילה. אני קשה לי להאמין שמישהו באמת יכול לנבא כרגע אם נתניהו יכול לעבור את המשוכה הזאת. תודה רבה. אני רוצה רק להוסיף מילה, נתניהו מתעקש שלא יהיו משקיפים, לא בזמן ההצבעה, לא בזמן הספירה. הדבר הזה מציב עננה כבדה על תואר הבחירות הללו. משה פייגלין, אנחנו צריכים לסיים, אבל תרשה לי בכל זאת להציע את דעתך. אפילו אם חיים מרון יהיה ראש ממשלה, ירושלים לא תחולק, זכות השיבה לא תמומש, והתנחלויות לא יעקרו. באופן מעשי, אבל זה לא מעשי. היא כבר מחולקת. נדבר על זה, אם וכאשר זה יקרה. תודה רבה. תודה לכם.